בוקר טוב רבותיי. היום נדון באיזה שאלה חשובה מאוד, בגלל שהיא רלוונטית ביותר. ידוע שאצל האשכנזים ברובם, כמובן לא אצל החסידים, אבל רוב האשכנזים, כל זמן שהם לא מתחתנים, בהיותם בחורים, לא מתעטפים בטלית. אמנם ציצית קטן ודאי הם לובשים, כשהם דתיים כמובן, אבל כשנוגע לטלית, כשבאים לבית הכנסת ולובשים טלית, מי שלא התחתן נשאר בלי טלית. האם יש מקור לעניין הזה? כי הרי לכאורה זה קשה להבין, בגלל שמי התיר להם לבטל מצוות עשה גדולה מאוד? מצוות ציצית שכולה כנגד כל המצוות, איך אפשר לוותר על זה? האם זה נקרא לוותר, לא לוותר? האם יש לזה מקור למנהג הזה או לא? אם תעיינו בבאר היטב, בשולחן ערוך, בבאר היטב בסימן י' ז' בסעיף קטן ד', הביא סמך מהמהריל. המהריל, כבר דיברנו על זה, שהוא המקור לרוב המנהגים של בני אשכנז. והוא הביא מן ה... יפה מאוד. מן המהריל הוא הביא על... שזה... שהסמך הזה הוא מסתמך על הפסוק בתורה, כתוב בתורה, בפרשת כי תצא, בספר דברים, גדילים תעשה לך, גדילים זה הציציות, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה, מצוות הציצית מובאת בתורה, ומיד אחרי זה כתוב, סמוך לזה, כי ייקח איש אישה חדשה. אז הסמיכות הזאת, לכאורה, היא מהווה מקור לסמך שלא שמים ציציות, הכוונה לא שמים טלית, לא מתעטפים בטלית, עד שאדם לוקח אישה חדשה. זה לכאורה המקור של זה. גם כן מצאנו בספר בני יששכר, שזה ספר של אחד המקובלים החסידים הכי מפורסמים, גדול בקבלה וגדול במוסר, שהוא הביא רמז למנהג הזה מהגמרא במסכת קידושין בדף כ"ט עמוד ב', ושם כתוב חזיה דלה פריס סודרה. כלומר, מצאנו כבר שהיה רב אחד שלא שם, שלא התעטף בטלית, זה נקרא סודר בלשון הגמרא, ושאל אותו, מה הייתה מה? למה אתה לא שם טלית? והשיב דלה נסיבנה. אומר לו, הסיבה שאני לא שם טלית זה בגלל שעוד לא התחתנתי. זה מקור חשוב מאוד, שמהגמרא יש סיפור שהיה כזה, דבר כזה. כך כתוב בספר בני יששכר, שהוא הסתמך על דברי, על הסיפור הזה בגמרא, כפי שמובא בספר בני יששכר במאמר של חודש תשרי, מאמר י"ג אות ב'. באמת קשה להבין המקור הזה מן הגמרא הזאת. הרי זה סמך טוב, נכון, שיש לו על מה להישען, אבל בכל זאת זה קשה מאוד, כי הרי אין שם ראיה שלא נשואים, שמי שלא נשוי לא קיים מצוות ציצית בטלית גדול, שהיא מצוות עשה מן התורה. כל מה שאפשר להבין מן הגמרא הזאת שהבאנו עכשיו, הוא שלא כיסה את ראשו בטלית. לא כיסה את ראשו בכל ה... זה כל מה שכתוב בגמרא, דלה פריס סודרה על ראשו, שלא פרס סודר על ראשו. אז מזה אתה מבין כבר שכל מי שלא נשוי, בגלל שהוא ענה דלה נסיבנה, שאני לא נשוי, אז בגלל כל מי שלא נשוי לא יתעטף בטלית? אולי להתעטף בטלית כן, אבל לא לשים את זה על ראשו. מקסימום אפשר להבין מן המקור ההוא שלהתעטף עדיין המצווה קיימת, אלא שמי שלא נשוי אז הוא לא שם את הטלית על ראשו. אולי זה הכוונה. באמת במגן אברהם בסימן ח' בסעיף קטן ג' הוא למד מהגמרא הזאת כפי שהבנו, שכל זמן שלא נשא אישה לא יכסה ראשו בטלית. זה לא סתם, זה המגן אברהם. המגן אברהם זה מקור יחיד וראשון לרוב המנהגים, לרוב הטעמים שיש לנו בהלכה. אם זה אשכנזים, אם זה ספרדים, גם הספרדים מסמכים הרבה על המגן אברהם. אמנם יותר אצל האשכנזים, אין מה לדבר. אז המגן אברהם מבין שבעצם אין דבר כזה לא להתעטף בטלית.
אלא כל מה שמובן מן הגמרא הזאת, מה שמובן רק שמי שלא נשוי לא יחסה את ראשו. אמנם זה הגיוני, אדם שלא נשוי, אדם שמחסה את ראשו בתלית, זה ראיה ליותר יראת שמיים, ליותר חרדיות, אז אולי לא כל כך מסתדר עם מי שעדיין בחור. אתה מבין? אז המגן אברהם אומר, זה מה שאפשר להבין, שלא יחסה ראשו בתלית. מתי? בשעת התפילה. אבל התלית עצמה ודאי שצריך ללבוש. תעיין ברשי שם, בגמרא, שבאמת משמע בדברי רשי כמו דברי המגן אברהם. הגמרא הזאת שהבאנו לגבי הרב ההוא שלא פריס סודרה, שלא פרס, של מקסימום שלא שם את התלית על ראשו. למה? בגלל שהוא לא היה נשוי. אם כן, אתה רואה שהבינו גם גדולי אשכנז, כמו רשי, שככה הוא. בכל אופן, ככה בכל אופן המנהג התפתח אצל האשכנזים, רובם, שמי שלא נשוי לא מתעטף בתלית. הן מפני המקור הזה מהגמרא הזאת, או ממה שאמר המהריל, על פי הסמך ההוא שמצאנו בתורה, שכתוב, גדילים תעשה לך על מצוות ציצית, ומיד אחרי זה כתוב, כי ייקח איש אישה חדשה. אמנם גם את המהריל קשה להבין, האם בגלל הסמיכות הזאת מבטלים מצווה? ודאי שיש לו מסתמה, יש לו איזה סוד בדבר. שהרי אסור לזלזל במנהגים של עם ישראל, צריך לכבד כל מנהג. וכל מנהג יש לו באמת מקור משלו. כאן אנחנו אמנם לא מבינים, בפרט הספרדים. אצלם, אצל הספרדים אין דבר כזה. אז הספרדים לא הלכו בדרך זה בכלל בכלל. למה? כי זה לא אומר שנזלזל במנהג של האשכנזים, כי סוף סוף סוד השם הוא לרעב. לא לזלזל בדברי המהריל, והנח להם לישראל. טוב, אפשר להמשיך בנושא הזה לכמה דקות רק, כי צריך לשאול ככה. לאור העובדה שאחינו האשכנזים הם לא שמים, הם לא מתעטפים בתלית כשמתפללים, כשאינם נשואים עדיין, אז השאלה נשאלת, האם יש בזה דופי? אנחנו רוצים לברר את העניין, למרות שכבר הבנו שצריך לזהר לכבד, אבל אנחנו רוצים להבין האם יש בזה דופי. מה זה דופי? כלומר, האם יש בזה איזושהי ירידה, איזושהי מכשול? או שנאמר שיש להם על מה לסמוך, כמו שאמרנו מקודם. מה דעתך? האמת היא שהשאלה הזאת היא רחבה מכתפיי. מי אני בשביל לדון בזה? וכבר גדולים הרבה יותר ממני דנו בזה, כפי שאמרנו, מה שאמר המהריל, ועוד ועוד. אבל לפשוטו של עניין, קשה לנו ההבנה בזה. כי איך זה שמפני סמיכות, כמו שאמרתי מקודם, מפני סמיכות מקרית שבה תורה, יבטלו מצוות עשה של ציצית בתלית גדולה בעת התפילה? ולא זאת אלא. הזוהר הקדוש, בפרשת שלח לך בדף קעין ה, שם דורשים חז"ל בזוהר הקדוש שהקורא קריאת שמע בלא ציצית מעיד עדות שקר בעצמו. בוא נראה את דברי הזוהר. הנה לשון הזוהר כמשמעו: דה קוראים קריאת שמע בלא ציצית וסהדין סהדותא דשקרא, מעידים עדות שקר. ואילן אינון בוגדים, ובגד בוגדים בגדו. הוא קורא להם, אלה שאומרים קריאת שמע בלי לשים תלית עליהם, זה בגידה. לבושה דלהון בלא ציצית יקרא בגד בוגדים. כרי הציצית זה נקרא בגד, ולשון בגד זה לשון של בגידה. אז הזוהר אומר, מתייחס לזה ברצינות גמורה. והמגן אברהם בסוף סימן קו דלת הביא את הזוהר הזה. כלומר, אנחנו רואים שהמגן אברהם הוא היה נגד המנהג הזה. כמו כן, גם כן השולחן ערוך של הרב זלמן, של המנהגים של חב"ד, גם כן נגד זה. ומזה נראה שככה באמת הם פוסקים. אי אפשר להגיד אחרת, שהמגן אברהם פוסק שגם האשכנזים צריכים לשים טלית. אז מה הולך כאן? האם יש כאן דופי? אין כאן דופי? מה הולך? אז יש מי שהסביר שזה רק אם לבשו
לבוש של ארבע כנפות ולא הטילו בו ציצית, ככה מפרש דרך אגב ערוך השולחן בסימן ח' בסעיף א', כך נראה שמה שרק על זה מדיבר הזוהר הקדוש. אתה מבין? לבש בגט שיש בו ארבע כנפות ולא הטיל עליו ציצית ואומר קריאת שמה, על זה מעיד עדות שקר. אבל בכל זאת קשה ההבנה הזאת, שהרי מדובר שאומרים קריאת שמע בלא ציצית, שהרי משמע בשעת התפילה. אז בימינו קשה למצוא מי שלבוש בגד של ארבע כנפות כמובע בהלכה, ואם כן מדובר ודאי בתלית שהיא בגד עם ציצית. ואם כן, אלה שמתפללים בלי זה, אפילו תאמר שאין חובת ציצית עליהם, מה יעשו עם דרשת הזוהר, שבעצם הרי הוא כמו מעיד עדות שקר בעצמו? טוב, כמובן זה חקירה כזאת. על כל פנים, אפילו אם נאמר שיכולים לצאת ידי חובה בציצית קטן, כי הרי אפשר תמיד להגיד, אולי הם שמים ציצית קטן, ואז בזה מקיימים את חובתם, ואז אין כבר בעיה של דברי הזוהר הקדוש, כי הרי הוא שם ציצית על כל פנים, מתחת ללבוש שלהם, אבל בכל זאת עדיין קשה. למה קשה? כי הרבה בחורים שלא התחנכו לשים ציצית קטנה, ובהיותם אשכנזי, בעוז וגאווה באים לבית הכנסת, אין להם ציצית קטנה, ובכל זאת לא ישימו, לא יתעטפו בתלית. למה? אנחנו עוד לא נשואים. אז זה כמו מכשול כזה. כי הרי לדעתם הם למדו שאין להתפלל עם ציצית. וככה מה קורה? בהיותם מעוטרים בתפילים, הרי הם עומדים ערומים ממצוות ציצית. אז לפחות כמו ש... לפחות אם אנחנו יודעים ששמים תלית קטן, אז אולי דברי הזוהר הקדוש הם קצת יותר, קצת פחות דרמטיים. אבל אם אדם ידוע שהוא לא כל כך דתי, והוא בא להתפלל בכל זאת, ואין לו ציצית קטן, כמו שיש המון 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 כאלה, אז מה יקרה? בגלל שהוא לא בחור גם כן לא יישא, לא ישים תלית עליו? ולא רק זה, אלא בתלית הגדולה, מה החובה? למה מיוחדת תלית גדולה? הרי אולי נסתפק רק בציצית קטנה ונגמר. נכון או לא? אלא התלית הגדולה, אתה רואה את התלית, ואז אתה בזה מקיים מה שכתוב בפסוק, וראיתם אותו הרבה יותר מתלית קטן. אף על פי שלדינה, למעשה מרן בשולחן ערוך, הוא פוסק שהתלית קטן צריך להיות מעל לבגדים, מעד לכותונת שלו, שהרי ככה בזה מתקיים וראיתם אותו. אבל יש בזה, אנחנו עוד נדון בזה הלאה, דברי הארי הקדוש, לא להראות את התלית קטן, ואז נראה. אבל בינתיים אנחנו רואים שתלית גדולה זה חשוב מאוד. למה? כי בזה אתה מקיים וראיתם אותו כמובן בפוסקים. אז אם כן, המצווה של התעטפות בתלית אין לה תחליף, אפילו שאם אתה לובש ציציות מתחת המלבוש. ובפרט לרבנו הארי שאומר שצריך להצניע את הציציות. בכל אופן, אף על פי שבערוך השולחן, בספר ערוך השולחן, שמה בסעיף ב' ציין שעל כל פנים ייזהר כל איש לשאת עליו תלית קטן, בכל זאת סיים את הסעיף שלו במילים, וכל בני ישראל נושאים עליהם תלית קטן כל היום, ותלית גדול בעת התפילה. אז מה אנחנו רואים כאן? אפילו ערוך השולחן, רבי ברוך אפשטיין, רבי יחיאל אפשטיין, שהוא אשכנזי, אין מה לדבר. אמנם אנחנו פעם מצאנו שבספרו, הרי יש לו ספר נפלא שקוראים לו ספר תוספת ברכה בחמישה כרכים על התורה, פירושו נפלא, נפלא ממש. אחד הספרים העיקרים לי ביותר זה הספר הזה, תוספת ברכה. ושם הוא כותב בפרשת יתרו שאנחנו, הרי קוראים לו אפשטיין, זה כלומר אשכנזי, נכון? אבל הוא מגלה שבעצם לפני 500 שנה בזמן גירוש ספרד, שהוא בעצם השם של המשפחה אפשטיין, היה בעצם משפחת בן בנישתי. משפחת בן בנישתי זה משפחה ספרדית מובהקת. זאת אומרת, היינו פעם ספרדים, אלא שכשהם ברחו מהאינקוויזיציה שהייתה רודפת אחריהם, בגלל שמשפחת בן בנישתי הייתה משפחה מכובדת, אז האינקוויזיציה עם מחשמם וזכרם רדפה אחריהם מאוד מאוד, ולא מצאו אף מקום איפה להיות למפלט, איפה למצוא עד שהגיעו לאיזה כפר קטן שליד הנהר שקראו בגרמניה שנקרא אפשטיין, נהר אפשטיין, והשמה קיבלו אותם יפה והסתדרו והתחילו חייהם מחדש. לאות הכרת הטוב שינו את שמם מבן בן אשתי לאפשטיין, לפי הנהר ההוא שקוראים לו אפשטיין. אז אם כן, לך יש לך כאן כמה מהמשפחות של האשכנזים שבעצם היו ספרדיות,
אז אולי בגלל זה ערוך השולחן מעדיף שישימו תלית כמו מנהג הספרדים. אבל בכל זאת, על כל פנים הדברים, כך נראה ברור שגם ערוך השולחן עליו השלום סובר שכך צריך להיות. אבל כבר אנחנו ראינו שגם המגן אברהם ועוד גדולים מאוד שבאמת צריך לשים תלית. אבל בכל זאת נשארנו אנחנו בשאלה שלנו, מה עושים אלה שלא חונכו כל כך בדת שישימו גם ציצית קטן, ושכשבאים להתפלל בגלל שעוד לא התחתנו הם לא שמים תלית? זה לא בסדר. בכל אופן, אגיד לכם את האמת, כמו שאמרתי בהתחלה, זו שאלה שהיא רחבה הרבה יותר מהכתפיים שלי, ולכן ניתן לגדולים למצוא מקור טוב מאוד למנהגם ולהיות לאחי עזר ולאחי שמח לאחינו האשכנזים. מה נגיד? אולי כשיבוא משיח צדקנו, אם יהיה נשוי, לא יהיה נשוי, מה יודע. אז אולי הוא יצליח לעקור את המנהג הזה מהם, מהלב שלהם, אם במקרה ואין בו ממש, אבל אם יש בו איזה סוד, מי יודע, השם יראינו טוב במהרה בימינו, אמן.